תודה, תודה שבאתם אלינו. אני אתחיל איתך, חזי. אתה יודע, הרשויות המקומיות, שמענו את זה גם על הבמה הזו, וגם אנחנו רואים את זה בשנים האחרונות, באמת עושות מאמצים מאוד גדולים כדי להגיע למצב של עצמאות אנרגטית וללכת בכיוון הזה של אנרגיה ירוקה, אנרגיה מתחדשת. לא בטוח שהרגולטורים האחרים מצליחים ללכת באותו הקצב ולסגור את הפער הזה. לפעמים אפילו נראה שהם מערימים עליהם קשיים במקום לעזור, והשאלה אם לא הגיע הזמן קצת לשחרר את החבל, קצת להקל על רשויות שרוצות להפוך ליעילות וחכמות מבחינה אנרגטית. אז בוקר טוב, צהריים טובים, תודה באמת על ההזמנה להשתתף בפאנל הבאמת מרתק הזה. אז גדעון, במשך לשאלתך אני אספר כמה דברים, מה אנחנו במשרד האנרגיה עושים לטובת קידום הפרויקטים. קודם כל, בשנים האחרונות אנחנו יחד עם משרדי ממשלה אחרים, כמו משרד הכלכלה, משרד להגנת הסביבה, נתנו מענקים בהיקפים של מאות מיליוני שקלים לרשויות מקומיות לפרויקטים להתייעלות באנרגיה, פרויקטים הטריוויאליים שכיוון שיש פה הרבה מאוד נציגי רשויות מקומיות ועדיין מכירים, החלפת תאורת חוץ בתאורת לד הרבה יותר יעילה, החלפת ציוד ישן בחדש וכולי. בתקופה האחרונה התחלנו לדבר על מושג חדש, אני יכול להגיד שאני ההוגה שלו, אבל אני מניח שהוא קיים בעולם, ערים מאופסות אנרגיה, כלומר ערים שבעצם צריכת החשמל שלהם היא אפס. אנחנו ראינו כבר מספר דוגמאות שקורות היום בארץ, תכף אלי ידבר מה קורה באילת, ואילת עושה באמת דברים מדהימים, אבל יש לנו גם רשויות, גם מועצות אזוריות, שכבר נמצאות שם או בסוף השנה או כבר בתחילת שנה הבאה יהיו שם, כמו מצפה רמון, ירוחם כמעט שם, מועצה אזורית אשכול, יש עוד כמה רשויות, חלקן בעיקר בדרום, אבל הרבה מאוד רשויות עושות מאמצים מאוד גדולים מחד להקטין את צריכת החשמל שלהן, באמצעות החלפת ציוד ישן מחדש, התנהלות יותר יעילה של צריכת החשמל, ובמקביל ייצור חשמל בעיקר מאנרגיה סולארית. הוזכר לפני כן את הפרויקט של מרקנטילי מפעל הפיס, שכחו את השותף המרכזי או השלישי, לא המרכזי, השותף הנוסף זה אנחנו. אז פרויקט משותף שלנו במפעל הפיס, השקנו אותו באמת בעקבות שיתוף פעולה באמת מבורך, של הלוואות לרשויות מקומיות להתקנת פאנלים פוטו-וולטאיים על גגות. כ-140 רשויות, מספר פנטסטי, ניגשו לפרויקט הזה, כ-500 מיליון שקל פוטנציאל הלוואות להתקנה של פאנלים פוטו-וולטאיים על גגות, ולאט לאט יש קשיים, תכף נתייחס אליהם, אבל לאט לאט אנחנו מזהים עוד ועוד רשויות שנכנסות לפרויקטים האלה. אגב, שליש מהרשויות, כ-50 רשויות, מהמגזר הערבי, שרובן המוחלט רשויות שעושות את הפרויקטים האלה בפעם הראשונה. ואתה יכול לומר שהרשות שרוצה ללכת בכיוון הזה ועושה מאמצים וככה מראה נכונות, אתם באמת תיתנו לה את הגב, תיתנו לה את מה שהיא צריכה? גם ברמת תקציבים בכלל, ברמה של להקל, חסמים, רגולציה. אז בהחלט, א', מבחינת תקציבים, מבחינת הלוואות, מבחינת כלים פיננסיים אנחנו נותנים. עדיין אני אשג ואומר, חלק מהפרויקט המבורך הזה, מפעל הפיס ובנק מרקנטיל, נתקל בקשיים. קושי מרכזי אחד זה הקשיים ברשת, זה קשיים, קושי די משמעותי. אנחנו מזהים רשויות בעיקר בפריפריה לצערנו, שהיום יש פשוט פקק ברשת, רשויות נמצאות בדרום הרחוק או בצפון הרחוק, לפעמים לא מספיק רחוק, נתקלות אותם בקשיים להזרים את האנרגיה שהן מייצרות באמצעות פאנלים פוטו-וולטאיים לרשת. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה לפתור את החסמים האלה. א', אנחנו בקרוב, בעצם רשות החשמל תאשר את תוכנית הפיתוח החמש שנתית החדשה של חברת החשמל, שמקווים שהיא תיתן מענה לנושא הזה. במקביל עכשיו, ודאי שחלקם, חלק מהנוכחים כאן מכירים את המשאבים, את התעריפים החדשים שרשות החשמל בעצם הולכת להטמיע בתחילת שנת 2022, אבל הדבר הזה בעצם יאפשר קידום עוד משמעותי של נושא ההגירה. נושא ההגירה יכול לפתור בצורה משמעותית את הקושי הזה. אנחנו מיד נחזור אליך לדבר גם על זה. אלי לנקרי אומר כאן חזי שבדרך כלל ערים ורשויות בפריפריה הרחוקה, בדרום, בצפון, מתקשות לעשות את זה, אבל אתם דווקא דוגמה מדהימה לעיר שהצליחה באמת, היום לדעתי אתם מייצרים כבר 90% מהאנרגיה שלכם בעצמכם, שזה באמת נתון, זה מצב מדהים. אז אולי תספר לנו איך עשיתם את זה. אז אני קודם כל אגיד שבכלל לרשויות בפריפריה אין הרבה יתרונות על פני רשויות במרכז. וכשמזהים יתרון, אז צריך לנסות ולמצות אותו. אנחנו זיהינו מספר יתרונות יחסיים שיש לאילת, ואנחנו עושים מאמץ אדיר, כמובן, למצות את היתרונות הללו עד תום. אחד מהם הוא באופן טבעי כל נושא האנרגיה הסולארית. אנחנו ביחד עם חבל ללא צריך להגיד, השכנים שלנו, עושים כבר מזה 10 שנים וקצת יותר, כמה פעולות שהמטרה שלהם להביא את אילת כעיר ואת האזור לעצמאות אנרגטית מוחלטת, מבוססת אנרגיה סולארית.
אנחנו עושים את זה באמצעות ייצור אנרגיה בשדות סולאריים, גגות מבני ציבור, כמעט כל גגות מבני הציבור שלנו, וגם מעודדים בתים פרטיים, מעודדים משקי בית לייצר אנרגיה, וזה בתוכנית מאוד מיוחדת, אם יהיה לנו זמן לספר קצת על זה. אתה יודע, זה מדהים שכולנו מכירים את אילת בתור עיר הנופש של מדינת ישראל, אבל אני חושב שגם לכם ברמה תדמיתית, ברמה שיווקית, ברמה מיתוגית, זה נכון גם את הדבר הזה לגמרי לנפנף בו ולהשוויץ בו, כי זה באמת הגעתם למצב מדהים, שהעיר ירוקה ו... אני חייב להגיד לך שכשאני מספר על כך בעולם, בכל מיני כנסים, מאוד מתפעלים אני מקווה שגם כאן יראו את את היכולת הזאת של העיר. אני חייב להגיד שמשרד האנרגיה לאחרונה משתף פעולה איתנו, ואנחנו בתוכנית ייחודית שתביא אותנו לדעתי בתוך 4-5 שנים מהיום. זהו, כן, אנחנו שומעים כאן הרבה טענות, לאו דווקא למשרד האנרגיה בכלל, לשלטון המרכזי, למשרדים השונים, משרד הפנים, משרד האוצר, שרק מקשים ולא משחררים ולא באמת סומכים על הרשויות המקומיות. אתה יכול לומר שבמקרה שלכם, בכל מה שקשור להתחדשות האנרגטית, הדברים כן עבדו כמו שצריך? אני עוד לא יכול להגיד את זה בפה מלא, חייב לומר, כן, אני חושב שצריך לתת קצת יותר אמון ברשויות המקומיות, הרבה פעמים חושבים שיכולים לנהל אותנו מרחוק, אז זה לא קורה עד הסוף, אבל אני מרגיש שיותר ויותר מתחילים לתת אמון. אני חושב שתקופת הקורונה הייתה תקופה נהדרת לזהות את היתרון המובהק של הרשויות המקומיות לנהל, בכלל לנהל פרויקטים, לנהל משברים, וזה הוכח באופן יוצא מן הכלל. והם לגמרי הוכיחו את עצמן. אני חייב עוד להגיד עוד משהו בעניין הזה. ארגון כמו ה-OECD, כבר לפני, ב-2012, זיהה את היתרון הזה של אילת, והמליץ בעצם למדינת ישראל להפוך את אילת לעיר ירוקה מלאה. אותו דבר הייחוד האירופי, אנחנו היום ב-12 פרויקטים משותפים עם הייחוד האירופי, ובמימון הייחוד האירופי. מדהים, אז הנה. מטבע הדברים, ממשלת ישראל גם צריכה להאמין כמובן בעיר. כן, זה מפתיע שה-OECD גילה אתכם לפני ממשלת ישראל. בדיוק, בדיוק. דרוויש, אני רוצה לצרף אותך, מי שעומד בראש מועצת ג'לג'וליה, כי גם אתם, כמו אילת, מקרה מאוד מעניין בכל מה שקשור להתחדשות האנרגטית ולהתייעלות בעניין הזה. אתם פרסמתם מכרז מאוד ייחודי בכמה תחומים. אתה רוצה קצת לספר לנו איך אתה הובלת את המהלך הזה? אנחנו מאמינים בהתפתחות בנושא האנרגיה, ושזה שוק ממש בוער בתקופה האחרונה, וחוץ, בנוסף של זה שיש הנושא ההגירה שיכול לפתח אותו עוד יותר, ומאמינים שאנחנו, הכיוון שלנו, שהתחלנו בנושא של התייעלות אנרגטית בקטע של תאורה, ואנחנו מאמינים בזה שהוא יכול לתת שירות גם מבחינת שירות לתושבים, וגם התייעלות אנרגטית. מה, אתם שמתם לעצמכם למטרה להגיע למצב של איפוס אנרגטי, מה עשית? מה עשיתם במועצה? קודם כל זיהינו את כל מה שצריך, כל הגגות, עשינו מיפוי, עשינו הסכמים עם חברת החשמל, רשמנו את כל המספרים של המוסדות, ויצאנו עכשיו למכרז, הוא נמצא באוויר, והרבה התעניינות היה פה בסיור קבלנים, 12 חברות שהן מנוסות בתחום, השתתפו בסיור, אנחנו מאמינים ב5-6 שיוצרים קשר שרוצים להגיש הצעות ורוצים להגיע לאיבוס אנרגטי, וזה גם משפיע על השירות התושבים, זה לא רק כספי שהוא מאוד חשוב, וגם שירות התושבים, לא להתעסק עם תיקוני מזגנים ולא להתעסק עם שריפת מנורה ותחזוקת תאורה בכבישים. ואיפה לדעתך ראשי רשויות ערביות אחרים לא מצליחים? איפה הם נכשלים? איפה הם נופלים במקום שאתה כן הצלחת להוביל את המהלך המדהים הזה? או מה ההצעה הכי טובה שאתה יכול לתת להם לצורך העניין? צריך להתחיל עם חזון. צריך להתחיל עם חזון כלכלי. אנחנו, כמו שיש לנו חזון חינוכי, יש לנו חזון כלכלי, לפיתוח כלכלי. רק לידיעה, ג'לג'וליה יכולה לגבות בארנונה, בהכנסות, 549 שקל לתושב. לידינו כפר סבא, שתי דקות מג'לג'וליה, 4,500 שקל. אז אנחנו יודעים שיש כל מיני מדיניות שהיא לא משווה ומסתכלת עלינו בצורה לא צודקת, אבל מצד שני אנחנו נלחמים בצד הזה, אבל יש לנו גם התוכניות שלנו. אנחנו לא רוצים להישאר בחיבוק ידיים, רוצים לחשוב על ביטוח כלכלי שיכול לניב למועצה הכנסות, שיכולים לתרום ליישוב ולתושבים. כן, אסתר, יושבת ראש דירקטוריון בנק מרקנטיל, יושבים כאן באמת שני ראשי רשויות שככה הם שני סיפורי הצלחה מאוד מעוררי השראה, אבל אנחנו שומעים גם הרבה קולות אחרים מראשי רשויות שלפעמים לא מוצאים
מצד המדינה את הפרטנר שהם רוצים, את מי שיעזור להם גם ברמת חסמים, אבל גם ברמת כסף, תקציבים. והשאלה איך אתם בבנק מסתכלים על כל הנושא הזה של היזמות בתחום הזה של האנרגיה המתחדשת? כן, אז... פתוח, דברי, שמעו אותך, מבטיח לך. אז קודם כל תודה רבה על ההזמנה, ושמעתם כאן גם לפני את ציון בקר, סמנכ"ל החטיבה המסחרית במרקנטיל, ואני רוצה להתחבר לדברים שלו, אבל אני רוצה להתחיל קודם כל בזה שאני קצת לתת טעימה ממשהו שקורה היום בעולם העסקי, וזה כל נושא ה-ESG. נושא ה-ESG מדבר על זה שהיום גופים עסקיים צריכים גם לשקול שיקולים נוספים בקבלת ההחלטות שלהם, שיקולים שנוהגים לאחריות תאגידית ואחריות חברתית. כלומר, השקעות שמביאות תועלת, נכון, ופרויקטים טובים שאתם רוצים להשקיע בהם. נכון, כן. ESG זה E זה for environment, ה-S ל-society וה-G ל-governance, ואני חושבת שכל הבנקים, ואני גם עכשיו מייצגת פה את קבוצת דיסקונט, רואים בהשקעות האלה ובמימון הזה דברים מאוד חשובים ודברים שאנחנו רוצים לקדם אותם. אנחנו נמצאים בתחום הזה של מימון פרויקטי אנרגיה ירוקה, מתחדשת כבר הרבה מאוד זמן, ואני חושבת שהרשויות המקומיות האלה פרטנרים מעולים לנושא הזה, באמת מעולים. יש לרשויות המקומיות גם אינטרס להביא, כמו שאמרתם שניכם כאן, להביא לרווחת התושבים שלהם ולספק שירותים טובים יותר, אבל אני חושבת גם שאתם יכולים לראות בזה גם חלק מהתוכנית העסקית שלכם, ואנחנו פה יכולים כן לתת כלים מצוינים בגלל המומחיות. אני חושבת שאם אנחנו נשים את האצבע